נני ותום עוזרים לאמא לפרק את הסופר. תביאי את הביצה. לא. למה בחזרה לשקית ולא אליי? צריך לתת את זה לאמא. תודה. תביא לי עוד משהו. מה עם העגבניות? אתה לא רוצה לתת לי אותם? תביא. תודה. מה זה? תביא לי. הכל הוא תואם אבל. תודה. הלימונים היה לו קשה קודם כי זה כבד. הלימונים זה האתגר שלו. נראה אם הוא יצליח. בן דוד שלך היה מצליח. אתם ביצים בזהירות רק, בסדר? ¡Qué fuerte! ¡Qué fuerte! הוא דבק במטרה, עד שהוא יסיים את השקית, הוא לא יעבור לשקית הבאה, נני, אין פה. אני אעזור לך? טוב, תביא לי. ¡Qué fuerte! איזה עקשנות. אנחנו אומרים פה זיכרון בטלפון. תום, תגיד ביי ביי. תום. ביי ביי. ביי ביי. או, כל הכבוד.